הפרשיות שאנחנו עכשיו עסוקים בהן זה סוף חומש בראשית, מתקדמים לקראת הסוף. וישלח, וישב, מקץ, ויגש, ויחי. כל הפרשיות האלה בעצם עסוקות עם יוסף. הנושא הכללי זה יוסף. זה יוסף וכל המשפחה, זה יוסף ויעקב, יוסף. אומר המדרש, אמר רבי לוי, משל לנפח שהיה פתוח באמצע פלטיה ופתח בנו זהבי פתוח כנגדו. היה נפח, נפח עובד במתכות. והבן שלו גם עובד במתכות, אבל מתכות אצילות יותר, בזהב, זהבי. והם עובדים אחד, חנות מול חנות. וראה חבילות, חבילות של קוצים ונכנסו למדינה. הוא ראה איזה אחד עם גמל, מגיע עם ערימות של קוצים, נכנס למדינה. אמר, אנה יכנסו כל החבילות הללו, לאיפה יכניס את כל הערימות של הקוצים האלה? והיה שם פיקח אחד, אמר לו, מאלו אתה מתיירא? גץ אחד יוצא משלך, וגץ אחד משל בנך, ואתה שורפן. והחז"ל זה מופיע בכמה לשונות, אבל כולם אותו עניין. יש המון קוצים, ערימה ענקית, זה נראה מפחיד, נכנס לרחוב, רחוב צר, איפה ייכנס כל זה? הוא אומר, אחד ניצוץ אחד קטן, שורף את הכל. כך, כיוון שראה אבינו יעקב ועשיו ואלופיו, כל הפרשה הקודמת מסתיימת לנו עם כל האלופי עשיו, זה וזה וזה. נתיירא, פחד יעקב אבינו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, מאלו אתה מתיירא? גץ אחד משלך וגץ אחד משל בנך, ואתם שורפים אותם כולם. מה אתה דואג? יש את יוסף, אתה ויוסף, שורפים את הכל, זה קוצים. זה שכתוב, היה בית יעקב אש ובית יוסף להבה. האש זה מקור האש. זה הדבר עצמו ששורף. הלהבה זה ההתפשטות של האש. בית יעקב זה האש עצמו. בית יוסף זה ההתפשטות של האש. בחזן הזה בעצם מה כתוב לנו? שהעניין של יעקב, איפה הוא יוצא לפועל, איפה הוא יוצא, איפה הוא מתפתח החוצה, זה אצל יוסף. יש עוד בית שבטים. ליעקב יש 12 בנים. אבל העניין של יעקב עצמו, איך הוא יוצא לידי ביטוי החוצה, איך הוא פועל, זה על ידי יוסף. אמרו חכמים על הפסוק, אלה תולדות יעקב יוסף. וישב יעקב בארץ מגורי אביו בארץ כנען. אלה תולדות יעקב יוסף, בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצאן. ולא כך ברור, אלה תולדות יעקב יוסף. התולדות של יעקב זה הרבה יותר מיוסף, יוסף זה רק בן אחד. מה זה אלה תולדות יעקב יוסף? אמרו חכמים, אלו תולדות יעקב יוסף. התולדות הללו, כל התולדות של יעקב, לא באו אלא בזכותו של יוסף ובשבילו. יש כאן לשונות מאוד חריפים בחז"ל, בזכותו ובשבילו. וחז"ל מפרטים את זה. כלום הלך יעקב אצל לבן, אלא בשביל רחל. הכל זה בזכותו של יוסף. כי הרי יעקב הרי התחתן עם בית לבן בשביל רחל, האמא של יוסף. והכניסו לו את לאה, ונולדו כל השבטים, והשפחות, והכל, אבל הכל זה בגלל רחל, האמא של יוסף. התולדות הללו, כל הילדים האלה, היו ממתינות עד שנולד יוסף. במשך כל הזמן, יעקב אבינו נשאר, הוא תקוע בחרן, הוא לא חוזר לארץ ישראל. למה הוא לא חוזר לארץ ישראל? כי הוא עסוק עם לבן, והוא מפחד לחזור בגלל עשיו. עד שנולד יוסף. זהו שכתוב, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, כיוון שנולד שטנו של אותו רשע, ברגע שנולד הזה שיכול לטפל ביוסף, ויהי כאשר ילדה רחל את יוסף, כיוון שנולד שטנו של אותו רשע, ויאמר יעקב אל לבן, שלחני ואליך. ברגע שיוסף נולד, אומר יעקב ללבן, אני רוצה לחזור הביתה. מוסיפים חז"ל. אז לחזור מחרן לארץ ישראל, זה רק עם יוסף. בלי יוסף אי אפשר לחזור. יוסף על תינוק, מה יכול לעזור להילחם בעשיו? יעקב בלי יוסף לא יכול לטפל בעשיו. יוסף בעולם, כבר אפשרי. אפשר לחזור לארץ ישראל. מי מורידן למצרים? מי מוריד את עם ישראל למצרים? יוסף.
מי מחלקלן במצרים? יוסף. הים לא נקרא אלא בזכותו של יוסף. זה כתוב, הים ראה וינוס. הירדן יסוב לאחור. הים ראה וינוס. מה ראה הים ונס? נס מפני הנס. ראה ארונו של יוסף. אצל יוסף כתוב, ויעזוב בגדו אצלה, וינוס ויצא החוצה. אז וינוס וינוס. הים ראה וינוס. הוא ראה את וינוס. הוא ראה את יוסף, הוא ראה. הוא ראה את זה ש... וינוס ויצא החוצה. נס מפני הנס. הים גם כן ראה אותו, הוא ברח. קריאת ים סוף זה בזכות יוסף. אמר רבי יודן ברבי שמעון, אף הירדן לא נקרא אלא בזכותו של יוסף. כשנכנסים לארץ, הכניסה לארץ הוא מדרך הירדן, הירדן נבקע. נבקע בצורה קצת שונה מאשר הים, אבל הוא נבקע. נבקע בזכות מי? בזכות ארונו של יוסף. והיום אמר לי פה הבחור היקר מאור בשם הרב חדד, הירדן יסוב לאחור, הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור, הירדן. יסוב לאחור. אם אני לוקח את המילה הירדן, את האותיות, ה, י, ד, ש, ד, ד, נ, ואני עושה אותם לאחור, כל אות אחורנית, מוריד אחד, קום ה, אני שם ד, הירדן. קום ה, ד, קום י, אני שם ת, קום ר, אני שם ק, קום ד, אני שם ג, במקום נ, אני שם מ. אם אני את הירדן, אני נסוב איתו לאחור, אתם מקבלים גימטריה של 156, זה יוסף. יוסף זה גימטריה 156. אז הים ראה וינוס, הירדן יסוב לאחור. אם אתה מסתכל על הירדן, לוקח אותו אחורנית, זה גם כן אותיות גימטריה יוסף. רמז למה שחזל אומרים. אז זה לגיטימי, להגיד רמזים בתוך חזל. טוב. מה כתוב כאן בחזל הזה? בחזל הזה בעצם כתוב... כתוב שאצל במחירה של יוסף, כתוב שיעקב שלח את יוסף מעמק חברון לשכם. שואלים חזל, וכי חברון בעמק? חברון זה בהר, זה הר הנגב. זה הר, זה לא עמק. מה זה עמק? מעצה עמוקה של הזקן. איזה זקן? מברית בין הבתרים, שהקדוש ברוך אמר לאברהם, אבינו ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם, ועבדום ועינו אותם 400 שנה, כדי שעם ישראל יהיה עם ישראל, הוא צריך לעבור דרך מצרים, דרך שקיעבוד של מצרים. זה עניין גדול. מה העניין? עניין. צריך להבין אותו. אבל זה חייב לעבור דרך זה. וזה מחכה כל הזמן. עשיו, עוזב את יעקב, הולך להר סעיר, מוותר על הכל, מוותר על ארץ ישראל. הוא אומר, את ארץ ישראל יקבל רק מי שיעבור את מצרים. הוא אומר, לא תודה. לא צריך לא את הדבר הזה ולא את זה. הוא מוותר. עשיו הלך הר סעיר. יעקב הולך לארץ ישראל. הוא מוכן לקבל את השטר הזה. יש לארץ ישראל השטר, יש תשלום, 400 שנה במצרים. הוא מוכן לקבל. אז יעקב צריך לעשות את זה. מי עושה את זה? מי מנהל את זה? יעקב יעשה את זה, יעקב ירד מצרים, הוא וכל בניו. אבל מי מנהל את הירידה הזו למצרים? זה יוסף. מי מורידן למצרים? יוסף. מי יטפל בהם במצרים? לרדת זה עוד עניין, אבל מי יטפל בהם שמה? מי מכין את מצרים לקלוט את עם ישראל? זה יוסף. מי קרא להם את הים? מי קרא להם את הים, הכוונה היא לצאת ממצרים, זה לא מה שהיה בליל הסדר, כן, שהיה מכת בכורות, ובבוקר יצאו ממצרים. יציאת מצרים מושלמה בשביל של פסח, סוף פסח. פסח הוא כולו יציאת מצרים. עוזבים את מצרים, המדינה, ביום הידום טוב הראשון של פסח, אבל כל זמן שמצרים עדיין חי, כן, מצרים רודף אחריהם, הם מפחדים. מתי נגמרה יציאת מצרים? בקריאת ים סוף. כשהם ראו את מצרים, מת. כל המצרים מתו בקריאת ים סוף. זאת אומרת, היציאה נגמרת בקריאת ים סוף. מי מוציאה ממצרים? הים נקרא להם, הכוונה, מי מוציא אותם? הוא הכניס אותם, הוא טיפל בהם. מי יוציא אותם משם? מי שחרר את עם ישראל בתוך מצרים? יוסף. והמדרש מוסיף, ומי יכניס אותם לארץ ישראל? הרי צריכים לחזור לארץ. איך אפשר לעבור? זה יוסף. אז זה לא אוסף זכויות של יוסף, יש פה עניין גדול. יעקב וכל זרעו צריכים לעבור את מצרים. מי יטפל בפרויקט הגדול הזה שנקרא שיעבוד מצרים? מי יטפל? יוסף. אם אנחנו מבינים עכשיו, כן, שהיה בית יעקב אש ובית יוסף להבה, זאת אומרת, יוסף זה הלהבה של האש, הוא ההתפשטות של יעקב החוצה. מכאן מאוד קל כבר להבין את כל המדרשים, רש"י מביא חלק מהם. וישראל אהב את יוסף מכל בניו.
אומר המדרש, רבי יהודה אומר, שהיה זיווי כונין שלו דומה לו. הוא היה דומה לו. בזוהר כתוב על הפסוק כשהם הגיעו למצרים, האחים, והורידו את בנימין, כתוב שבנימין ראה, שיוסף ראה את בנימין, בן אחיו, בן אמו, בן של אמא שלו. בטח שבנימין זה בן של אמא שלו. מה התורה באה להדגיש? הזוהר הקדוש אומר, נענות על זוהר. כשהוא ראה את בנימין, הוא ראה שבנימין דומה לאמא. בנימין היה דומה לאמא, לרחל. יוסף דומה לאבא, דומה ליעקב, בפנים. פנים, המהר"ל תמיד אומר, פנים זה מלשון פנים, זה מראה על הפנימיות. חוכמת אדם תאר פניו, כן? תמיד אנחנו כשאנחנו רואים בן אדם ומראה פנים, אנחנו מרגיעים הרגשה, זה איש הזה מוצא חן בעיניי, זה לא, מה אתה ראית? ראית רק שר הכל פנים. אי אפשר לראות על בן אדם אם הוא מוצא חן בעיניי או לא מהגב. אתה רואה משהו מאחור, אתה לא יכול לדעת אם הוא מוצא חן בעיניך או לא. שיסתובב רגע, שיסתובב שנייה, צריך הפנים שלו, או, מוצא חן בעיניי. הפנים מקרינות, הפנים מקרינות את הפנים, זה הפנים. יש עניין, יעקב דומה יוסף דומה ליעקב. בנימין דומה לרחל. באמת, כל הפרשה של פורים, זה, דיברנו על זה בפורים, זה שייך לבנימין, מרדכי ואסתר, שושן הבירה. יש להם את המידע של רחל, הם בני מסתירים, הם שתקנים. זה המחלקה של בנימין, האימא. יוסף דומה לאבא. רבי נחמיה אומר שכל הלכות שמסרו שם ועבר ליעקב מסרן לו. יעקב הרי יצא, קיבל את הברכות בגיל 63. ואז הוא הלך ונטמן בבית שם ועבר 400 שנה. 14 שנה. 14 שנה הוא נמצא בישיבת שם ועבר. הוא לומד שם התורה, זה תורת שם ועבר, זה תורה מיוחדת, זה לא התורה של אברהם אבינו ויצחק, זה עוד חלקים בתורה. את התורה הזאת, כשכל האחים בצון, יעקב מלמד את יוסף את כל התורה הזאת. תורת שם ועבר. זה הוא מוסר לו. הוא אוהב אותו. זה אותו עניין, הם שניהם אותו עניין. הוא דומה לו, פנים זה פנים. הדעה השנייה, הוא גם מלמד אותו את כל התורה שיש ליעקב. כן, התורה של ה-14 שנה האלה זה בעצם ההכנה לגלות. איך יוצאים לגלות? צריכים ללמוד את התורה של הגלות, זה תורת שם ועבר. אז הוא הולך 14 שנה, גם את כל התורה הזאת הוא מלמד את יוסף. יוסף עכשיו מוכן לצאת לגלות. אלה תולדות יעקב יוסף, אומר המדרש, מוסיף, שכל מה שירה לזה, ירה לזה. יש להם אותם חיים, מאוד מאוד דומים. עכשיו אנחנו מבינים גם למה, כי הרי הם אותו עניין. אם זה אותו עניין, אז מה שקורה לזה, באותו עיקרון יקרה גם לזה. והמדרש נותן המון פירוט של זה. מה זה נולד מהול, אף זה נולד מהול. מה זה אמו הכרה, אף זה אמו הכרה. מה זה אמו ילדה שניים, אף זה אמו ילדה שניים. רבקה ילדה שני בנים, יעקב ועשיו, גם רחל, יולדת גם כן שניים, יוסף ובנימין. מה זה בכור, אף זה בכור. מה זה נתקשתה אמו בלידה, אף זה נתקשתה אמו בשעת לידה. מה זה אחיו שונא אותו, אף זה אחיו שונאים אותו. מה זה אחיו ביקש להורגו, אף זה ביקשו אחיו להורגו. מה זה רואה, אף זה רואה. זה נסתם, זה נסתם. זה נגנם שתי פעמים, זה נגנם שתי פעמים. זה נתברך באושר, וזה נתברך באושר. זה יצא לחוץ לארץ, זה יצא לחוץ לארץ. זה נשא אישה מחוץ לארץ, וזה נשא אישה מחוץ לארץ. זה הוליד בנים בחוץ לארץ, וזה הוליד בנים בחוץ לארץ. זה ליוו מלאכים, וזה ליוו מלאכים. זה נתגדל על ידי חלום, חלום הסולן. וזה נתגדל על ידי חלום. חלומות של יוסף. זה נתברך בית חמיב בשבילו, וזה נתברך בית חמיב בשבילו. הרי פוטיפר נהיה עשיר גדול בזכות יוסף. נראה את זה בהמשך. כל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. פוטיפר לימים, זה הרי הוא אבא של אשתו של אסנת. אסנת היא בת פוטיפרה. אז יתברך בית חמיב בגללו, אותו דבר. זה ירד למצרים, זה ירד למצרים. זה קילה את הרעב, וזה קילה את הרעב. כשיעקב הגיע למצרים, הפסיק הרעב. ויוסף, הוא מטפל שבשנות הרעב יש סובה משנות הסובה. זה מסביע וזה מסביע, זה מצווה וזה מצווה, שני מצווים, פקוד יפקוד אלוקים אתכם. תורה מספרת. זה מת במצרים, זה מת במצרים, זה נכנת, זה נכנת. זה אלו עצמותיו וזה אלו עצמותיו. גם שאר השבטים העלו את עצמותיהם לארץ ישראל, אבל זה לא הוזכר בתורה, מפורש. על יוסף ועל יעקב זה מוזכר מפורש. בקיצור, יש פה המון דברים, המון דברים שהם מקבילים, כי זה אותו עניין.
יעקב ויוסף זה אותו עניין. באמת כשמסתכלים בסיפורי התורה, מה שהתורה מספרת, אנחנו גם רואים שיש פירוט, אפשר לקרוא לזה פירוט יתר, אבל פירוט מרובה מאוד אחרי יוסף. אנחנו יודעים על יוסף הרבה דברים שקרו לו בחיים, ומה הוא אמר, ומה הוא הרגיש, ומה הוא עשה, ומה הוא חשב, ומה הוא ברא. הרבה יותר מאשר על יוסף, על יצחק, ואולי אפילו יכול יותר מאשר אפילו על אברהם. תראו כמה דברים מספרים לנו על יוסף. המון, המון, המון. יעקב אבינו כשהוא יורד למגיע לחרן, יעקב זה איש תם יושב אוהלים. עשיו הוא איש צייד ישדה, הוא פועל בחוץ. יעקב הוא איש תם יושב אוהלים, הוא בבית. יושב לומד תורה בבית, באוהלים, יושב אוהלים. זה גם נושא שתמיד צריך לשים לב אליו. יפת אלוקים ליפת, וישכון באוהלי שם. אוהלי שם זה משפחת אברהם. זה נקרא אוהלים. אוהלים. יעקב איש תם יושב אוהלים. זה גם נושא, צריך לדבר על זה. אבל הוא האיש תם יושב אוהלים. פעם ראשונה הוא יוצא החוצה. הוא צריך להילץ לברוח מהבית, מגיע לחרן. איך שהוא מגיע לחרן? אז הוא רואה בער בשדה. והנה הוא רואה על הבער שלושה עדרי צון, יושבים על הבער, מחכים שם. בתורה כתוב שלושה עדרי צון. לא זה משנה, זה שלושה עדרים, עדר אחד, חמישה עדרים, 18 עדרים. זה אומר משהו, מה? אני לא יודע. אבל אנחנו לא פטורים מלשאול את השאלות הנכונות. כתוב כאן משהו. תורה מדגישה, היו שם שלושה עדרי צון, יושבים. יוסף רואה, יעקב רואה את זה, והוא לא נשאר אדיש. הוא אומר להם, הן עוד היום גדול, לא יתה אסף המקנה. השקו הצון ולכו ראו. הוא אומר להם, למה אתם עכשיו יושבים פה, באמצע היום? זה לא עכשיו הזמן שאוספים את הצון מהמראה. זה עוד אמצע היום. מה, הצון צמא? אשקו הצון, נו לכו ראו. אם זה היה קורה היום, כן, באיזה מקום עבודה, שאיזה מישהו שעובר, רואה כמה עובדים, מהשנים, שותים כבס קפה, זה יכל להיגמר בדקירה. שם ישמור. מה אתה מעיר להם? מה אתה מתערב? כן, לוט שהיה שופט בסדום, כשהוא אומר לה, מדבר עם הסדומים, המלאכים אומרים לו, האחד בא לגור וישפוט שפוט. אומרים לו, מה אתה חדש פה, אתה כבר עושה לנו כבר ככה, ככה. יעקב רק יצא מהאוהל, רק יצא מהאוהל, יוצא, אני משתובב ברחוב, רואה אנשים, הוא מעיר הערות. מה אתה מעיר להם הערות? מה אכפת לך שישבו, שיוכלו? אבל כשמסתכלים על יוסף, יוסף זה גם ככה. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, והיווה יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. יוסף גם מאיר הערות. הוא לא חי את חייו, פועל החוצה. יעקב הוא איש תם יושב אוהלים, אבל הוא יוצא החוצה, מתחיל לשנות דברים. למה זה? למה זה? מה קורה? יוסף גם, הוא לא חי את חייו. הוא הרי גם הוא איש תם יושב אוהלים, כולם רואים בצון, והוא לומד ימיו את תורת שם ועבר. נכון? אבל הוא יוצא מהאוהל והוא בודק מה קורה. ויאמר ישראל אל יוסף, הלא אחיך רואים בשכם, לך ושלחך עליהם, ויאמר לו הנני, הוא מתייצב. וחז"ל אומרים, זה היה פיקוח נפש, הוא ידע שהם שונאים אותו בגלל החלומות. ויאמר לו, לך נא ראה את שלום אחיך ואת שלום הצאן והשיבני דבר. וישלחהו מעמק חברון, ויבוא שכם, אז זה עמק חברון שהזכרתי לכם מקודם. יוסף הוא באוהל, אבל יוצא החוצה. בודק מה קורה, מעיר הערות, כמו אבא שלו. יוסף נמצא בבית האסורים, אני קופץ קדימה. מגיע למצרים, בית פוטיפר, הסיפורים אשת פוטיפר. מגיע לבית הסוהר, אשר שם אסירי המלך יושבים. ויקצוף פרעה על שר משקים, על שר האופים, ויתן אותם במשמר בבית הסוהר, בצר הטבחים. אל בית הסוהר מקום אשר יוסף אסור שמה. שר המשקיעים, שר האופים, מגיעים לאותו בית סוהר איפה שיוסף. ויבוא עליהם יוסף בבוקר, וירא אותם, ואינם זועפים. מגיע הבוקר, רואה אותם פרצוף הפוך. וישאל את סריסי פרעה, לאמור, מדוע פניכם רעים היום? מה קרה? מה קרה? הם לא בבית מלון עכשיו, הם בבית סוהר. ואתם יודעים, בית סוהר בזמנם זה על עבירות פגיעה במלכות זה מוות בדרך כלל, כמו שקרה אחר כך. לשר המשקים הייתה חנינה, הוא נשא את פניו. אבל זה
זה לא כזו שאלה במקום, כן, אדם שהוא יושב בבית הסוהר, מחכה לגזר דין. מצב רגיש. למה אתה עצוב? מה זה למה אני עצוב? רוצה שאני אשמח, שאני ארקוד פה. אבל יוסף חופר להם. לאמור, מדוע פניכם? לא, רעים היום. ויאמרו אליו, חלום חלמנו, פותר אין אותו. חלמנו חלום. הם זורמים איתו. חלום חלמנו, פותר אין אותו. יש לנו חלום. הם חלמו, כל אחד חלם חלום, וכל אחד חלם את הפתרון של השני. והם לא אמרו את זה אחד השני. וכל אחד היה מוטרד, מה פתרון החלום של עצמו? הם ידעו שהחלום הזה הוא חלום שאומר משהו. ואומר עליהם יוסף, הלא לאלוקים פתרונים, ספרו נא לי. אלוקים יודע לפתור חלומות. בואו, ספרו לי. בסדר, אז אלוקים יודע לפתור חלומות. למה לספר לך, אבל? עכשיו, החלום הזה הוא חלום מאוד אישי. הם שמרו את הפתרון אחד מהשני. יוסף שואב אותם. יוסף רואים, הוא מתערב. כן, אנחנו קשורים עד אנשים שהוא... עכשיו, זה לא חברים שלו, לא בני משפחה. זה האסירים, חולקים ביחד שם בבית הסוהר. יוסף לא מסתפק בעולם הפנימי שלו. הוא יוצא החוצה. הוא יוצא החוצה, רואים את זה. גם אבא שלו היה ככה. יוסף לא רק שהוא יוצא החוצה, אלא כל היחס שלו עם הסביבה שלו, אני לא אמרתי לכם את זה עדיין, אבל השיעור שלנו עכשיו זה בעצם הקדמה לחנוכה. כי כל הנושא שלנו עכשיו זה חנוכה, לא נדבר על חנוכה. אנחנו נדבר על יעקב ועל יוסף, אבל הכל עכשיו פה זה חנוכה. זה גם הפרשיות של חנוכה. חנוכה תמיד יוצא סביב פרשת מקץ, תמיד זה ככה. אבל זה סוגיה של חנוכה פה הכל. יוסף, לא רק שהוא פועל החוצה, יש לו גם צורת היחס שלו החוצה, היא מאוד מאוד חיננית. הכל מגיע עם המילים חן. אתם תראו, המון פעמים חוזר גם המילה חן. כשהאחים מגיעים למצרים, מגיעים פעם ראשונה, הוא שואל אותם שאלות, גם כן, חופר. מה זה, מה זה, מה זה, מה זה. ואז הוא אומר להם, טוב, תביאו לי את שמעון, עד שתביאו את בנימין, זה יהיה רבון. הם מגיעים פעם שנייה. וישאל להם לשלום. הוא שואל להם, מה שלומכם? עכשיו צריכים את הסיטואציה. זה מלך מצרים. זה אנשים שפעו לא אזרחים, זה תיירים. באים פה לקנות אוכל. הם עושים סיבוב על מצרים. הם לא תושבי המקום, אבל יש רעב. אז הם מגיעים לשבור בר, צריכים לקנות אוכל. מלך מצרים... זה כמו שאני יודע מה אתם תבואו לעשות, אני יודע מה הקניות, איך אומרים, בתחילת ינואר, בחגים של הגויים, תבואו עכשיו לארצות הברית, מסתרים לכם פגישה עכשיו עם נשיא ארצות הברית, ג'ו ביידן, שואל לכם מה שלומכם, מה נשמע, יושב אתכם ביחד. זה הזוי. אבל הוא כן, הוא מתערב איתם, מתערב בהם, וישאל להם לשלום. ויאמר השלום אביכם הזקן אשר אמרתם עודנו חי, מה שלומו? מה שלומכם? מה שלום אבא? וישא עיניו וירא את בנימין. ויאמר, אז זה אחיכם הקטון אשר אמרתם אליי? זה האח שלכם? ויאמר אליו, אלוקים יוכנך בני. יוכנך זה חן. הוא מברך אותו בחן. מאוד נחמד. ממש יוצא מגדרו. רואה בן אדם מגיע פעם ראשונה למצרים, מברך אותו. ברכה. והתורה גם מאוד מדגישה את הרגשות של יוסף. ואמר יוסף, כי נחמרו רחמיו אל אחיו. ויבקש לבכות, הוא רוצה לבכות. ויבוא החדרה ויבק שם. בכי, כמדומני, אנחנו מוצאים אצל עשיו, עשיו שלקחו לו את הברכות, ויזעק, זעקה גדולה ומרה, אחר כך הוא גם בכה. אנחנו לא מכירים מהאבות הקדושים, בחיינות. אבל יוסף, נחמרו רחמיו אל אחיו, ויבקש לבכות, ויבוא החדרה ויבק שם, וירחץ פניו, ויתאפק. מחזיק את עצמו, הוא יוצא אליהם, והם עושים לחם. וישימו לו לבדם, ולהם לבדם, ולמצרים האוכלים איתו לבדם. הוא עשה שתי שולחנות. שולחן אחד אוכלים בשרי, שולחן אחד לא אוכלים בשרי. המצרים לא אוכלים, כי לא יוכלו למצרים לאכול את העברים. לחם, כי תועבה היא להם. אוכלים את זה עם בשר, זה
אצל המצרים, זה עבודה, זה עבודה זרה שלהם. לא אוכלים את זה. לא אוכלו בשר. עד היום, כן, במזרח, בהודו, גם כן, יש להם קדושה ובהמות ודברים. רואים שיוסף, כן, כל ההתנהלות שלו היא מאוד מתחשבת, היא מאוד, הוא רגיש והוא רגיש לשני. התורה מדגישה לנו את זה. התורה בדרך כלל לא נכנסת לתיאורים כאלה. הוא מתמלא רחמים, הוא רוצה לבכות, אז הוא הולך לחדר, ושם הוא בוכה, אז הוא יוצא, שוטף את הפנים, הוא מתאפק. הכל מאוד מאוד רגיש, מסדר שתי שולחנות. זה כל כך חשוב לנו לדעת שהמצרים אכלו בשולחן אחר. זה חשוב לדעת את היחס של יוסף, כן. זה סוגיה של יוסף. יוסף זה כל הזמן הולך איתו. יוסף, אנחנו מוצאים שהוא לא מחפש תמיד את התכלית הקשה, הדינית. הוא מחפש את היחס. את הצורת ההתייחסות, את האנושיות, מה שנקרא לזה. איפה רואים את זה? מאוד בולט. באותה פעם שהאחים מגיעים פעם שנייה למצרים, אז הפעם הראשונה, את כל הכסף הוא מחזיר להם. כל אחד עושה את כספו בפי המתחתו, שולח אותם לארץ ישראל. כשהם חוזרים למצרים, בפעם השנייה הם רוצים להחזיר את הכסף. אומר להם, לא, לא, שלום לכם, הכסף מושב, הכל בסדר, הכל משולם. בואו, תעזבו את הכסף, אכלתם, הכל טוב, מה אתם צריכים? הוא מאוד זורם איתם, עושה להם סעודה, מאכיל, מברך אותם. ואז כשהוא משלח אותם, הוא נותן ליוסף, הוא אומר לאיש אשר על הבית, למנשה, את גביע גביע הכסף לשים בפי המתחת הקטן, אצל בנימין. שים לו את זה בתיק, את הגביע. והתורה אומרת, הוא שלח אותם, הם לא מספיקים להתרחק מהעיר, ויוסף אמר לאשר על ביתו, קום, רדוף אחרי האנשים ויסקתם. תרדוף אחריהם, מתפוס אותם. ואמרת עליהם, מה להגיד להם? למה שילמתם רעה תחת טובה? הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש שנחש בו, הרי אותם אשר עשיתם. הוא רצה להעליל עליהם שהם גנבו את הגביע. מה בעצם התביעה? גנבים. יש פה גביע, וגנבתם אותו. אז מה, על איזה סעיף בחוק הם עברו? גניבה. אבל הוא אומר, יוסף אומר למנשה, תרדוף אחריהם, אומר לו, תראה מה להגיד להם. הוא אומר לו, מה להגיד? אין מילה אחת על הגניבה. ואמרת עליהם, למה שילמתם רעה תחת טובה? הוא אומר להם, עזבו את הגניבה, הגניבה, כולם גניבה, לא נורא. אבל אתם כפויי טובה. ככה מתנהגים. אני מביא אתכם אליי הביתה, נותן לכם לאכול, ואתם גונבים לי את הגביע, מפלחים את הגביע, אתם לא מתביישים? התביעה היא על משהו על האנושיות, לא על הגניבה. גניבה כגניבה זה בעיה, על זה הם לא מדברים. והאחים כל הזמן אומרים, מי אשר הגביע ימצא בידו, אז הוא יהיה עבד, עבד גנב, נמכר בגניבתו, הם מדברים על גניבה. הם מדברים על הגניבה. אבל יוסף לא תובע אותם על הגניבה, צריך לשים לב לפסוקים. למה שילמתם רעה תחת טובה? זה לא התנהגות ככה, ככה לא מתנהגים. בן אדם מגיע, מכניס אתכם אליו הביתה, אוכל איתכם ביחד, נברך אתכם, אתם גונבים אותה, זה רעה תחת טובה, זה לא יפה להתנהג ככה. מילא גם אתם גונבים, אבל הלא זה אשר ישתה אדוני בו, והוא נחש שנחש בו, הריאותם אשר עשיתם, אתם גונבים, זה כף מזהב, זה משהו, לא נורא. לקחתם לו את הבייבי שלו. זה לא יפה. זה לא יפה. תסיים את התביעה שלו אליהם. על האנושיות, על החינניות, על ה... בערבית קוראים לזה מנשקייט. כן, זה... מה הוא טובה מהם? הם גנבו. היה גנבים, זה היה צריך להגיד להם. אתם לא מתביישים, גנבתם. הוא לא טובה אותם על זה. גם כשהוא מתגלה אליהם בהמון רגישות, ואתה, אל תעצבו ועל יחר בעיניכם כי מחרתם אותי. הוא אומר להם, אל תתעצבו, אל תיכסו על עצמכם. הכל בסדר, אומר להם. הוא מרגיע אותם. אם מישהו, כשמישהו דופק אותנו, ואחר כך אנחנו מצליחים לתפוס אותו באיזה פינה, אנחנו שותים לו את האדם עם קשית. הוא לא עושה ככה. הוא מאוד מרגיע אותם, ואתה אל תעצבו, ואל ייחר בעיניכם כי מחרתם אותי. אני קורא את הפסוקים בקיצור, וישלחני אלוקים לפניכם.
זה לא אתם, זה אלוקים שלח אותי. אתם לא בעניין בכלל. תרגעו, אל תהיו עצובים, אל תכסו על עצמכם, שום דבר. לשום לכם שארית בארץ ולהחיות לכם לפליטה גדולה. זה אלוקים שלח אותי לפה, ולא בשבילי, בשבילכם, כדי שיהיה לכם טוב. תראו איך הוא הופך את היוצרות, במקום שהוא הוא האנדרדוג, הוא המסכן פה, הוא הנרדף, הם הרודפים. הוא אומר להם, לא, לא, קודם כל זה לא אתם רדפתם, זה אלוקים מחר אותי. אתם יודעים למה הוא מחר אותי? לא בשבילי, בשבילכם. כדי שיהיה לכם, איפה היה לכם, איפה לאכול עכשיו ברעב, אז בשביל שיהיה לכם סידור עבודה, לכם שלחו אותי. והוא הופך את התמונה לגמרי. איזו רגישות. ואתה, הוא חוזר עוד הפעם, לא אתם שלחתם אותי הנה, כי האלוקים. מערו ועלו אל אבי ואמרתם אליו, כה אמר בנך יוסף, שמני אלוקים לאדון לכל מצרים, רדה אליי, אל תעמוד. פה יוסף הופך להיות, כן, זה שילוב של המון רגישות ועדינות, אבל מצד שני, עוד הפעם הוא חוזר להיות היוסף המתערב, המנהל, כמו אבא שלו. זה. לכו לאבא, תגידו לו, יוסף מלך, הוא בקש מיד תבוא. וישבת בארץ גושן, והיית קרוב אליי, אתה ובניך ובני בניך וצומך ובקרך וכל אשר לך. וחלקלתי אותך שם, אני אפרנס אותך שם. יש עוד הרבה פסוקים, לא, אין טעם לקרוא את הכל, תקראו לבד. אבל תראו את השילוב הזה, הוא מנהל, אבל הכל בהמון חינניות, בהמון עדינות, בהמון רוח, חום, חמלה. משהו מיוחד. ויפול על צברי בנימין, אחיו, ויב, עוד הפעם. ובנימין בכה על צוואריו. וינשק לכל אחיו. בנימין הוא לא נשק. הוא נפל על צוואריו ובכה, וגם בנימין בכה על צוואריו. את האחים, וינשק לכל אחיו. ויבק עליהם. לא כתוב שהם גם כן נשקו אותו והם גם בכו עליו. אבל הוא בוכה גם עליהם. מנשק אותם ובוכה עליהם. ואחריכן דיברו אחיו איתו, אחרי זה מדברים איתו. וישלח את אחיו וילכו, ויאמר עליהם, אל תרגזו בדרך. מה שמביא, כן, כמה וכמה דעות, נותן להם הנחיות מה לעשות גם בדרך. מה לעשות כשמגיעים לארץ, מה להגיד לאבא את זה, את זה, את זה, את זה. ממש מנחה אותם, כמו שאמר להם אנשי, תרדוף אחרי אנשים, ותגיד להם ככה וככה וככה. גם לאחים, הוא מנהל אותם. צד אחד, המון המון עדינות, אני כלום, זה הכל בשבילכם. זה שנדפקו לי החיים, זה אלוקים, הוא שלח אותי, לא אתם בעניין בכלל, תורידו כל אחריות. תהיה רגוע, אל תעצבו, ואל יחר ביניכם. אל תהיו עצובים ואל תכסו על עצמכם מה עשיתם. זה לא אתם, לא בתמונה בכלל, כל אלוקים. וכל מה ששלחו אותי לפה, זה רק כי אתם כאלה חשובים וצריכים לדאוג לכם, אז שלחו אותי לדאוג לכם, הכל בשבילכם. אבל מצד שני הוא מנהל אותם, ממש מנהל אותם, מה להגיד, מה לעשות. יוצאים לדרך, אל תעצבו. הרי ככה זה הכל התחיל, כל הסיפור התחיל. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו בצון, והוא נער את בני בלהה ואת בני זלפה נשי אביו, ואבי יוסף בדיבתם רע, הוא ניהל אותם. זה לא נגמר טוב. בחרו אותו בסוף. פה הוא לא מפסיק עם זה, הוא ממשיך. אבל הכל בעדינות ובעדיני עדינויות, ממש מנהל את הכל בצורה מיוחדת. יוסף אנחנו גם כן רואים. גם יעקב וגם יוסף, איפה שהם נמצאים יש ברכה. יש ברכה. יעקב כשהוא מגיע לבית לבן, לבן סתם היה אדם לא מוצלח וגם תפרה נוסף לכל הצרות. איך יודעים את זה? כי הוא שואל, את הרועים שמעתם, שמעתם על לבן בן בתואל, שמעתם את כל ה... אמרו לו, כן, מכירים אותו, כולם פה מכירים אותו, וגם לא לטובה. והנה רחל ביתו באה עם הצון. הנה גם רחל, הבת שלו, באה עם הצון. רחל? הייתה בת 20. ככה, פרקת הרב לזר, ככה, לא הפרקת הרב... לא פרקת הרב לזר, ספר של רבי יוסי כתב, וסדר עולם רבה, אם אני לא טועה, הוא כותב את זה. הייתה עם אותו בת 20 או 22. מי שולח בחורה בת 20 או 22 להיות רועה צאן? שולחים יהיה בחורה, שולחים בן, בנים. הוא מגיע שם, הוא רואה, רואה צאן. תמיד הוא רואה רועים, הוא לא רואה רועות. מי שולח רועות? אתם יודעים מי שולח רועה? למי שאין רועה לשלוח. אין לו כסף לשלם לרועה, ואין לו בנים שיהיו רועים.
עכשיו אתם יודעים, בעולם העתיק, למי ש... מי שאין בנים, יש לו בנות, זה... יש גם בעולם החדש, יש כאלה שלא אוהבים את זה, אבל... אבל בעולם העתיק, זה כאילו אדם מסכן. זה הייתה עילה לגרש את האישה, מביאה לו בנות כל הזמן. ללבן יש בנות. יש לו את רחל ואת לאה, שזה בנות מן השב, ויש לו עוד שתי בנות מהשפחה, את זלפה ואת בילה, זה גם בנות שלו. זה ארבע בנות של לבן, יש לו רק בנות, אבול בנת, אז כן. ברוך אתה ידינו, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברי. אין לו בנים. אין לו בנים. אין לו כסף ואין לו בנים. בסוף הפרשיות אנחנו מוצאים שיעקב אומר לרחל ולאה בשדה, כשהוא מדבר איתם על לבן, הוא אומר, אני שמעתי את, את הבנים של אבא שלכם, את האחים שלכם, שאומרים שיעקב, כל הכסף הוא עשה על חשבוננו. הוא אכל את, את הכסף של לבן. מאיפה יש לו בנים בדיוק? אין לו בנים. או הוא שלח הרי את רחל להיות רוע צון. נולדו לו בנים. וזה לבן אומר ליעקב, ניחשתי ויברכני השם בגללך. ברך אותי לא רק בכסף, גם בבנים. אמר לו, אתה הגעת, הכל נפתח, נהייתי עשיר, נהיה לי בנים, נהיה לי הכל. יעקב מגיע ללבן, לבן נהיה עשיר. הזוהר הקדוש מביא שכל זמן שיעקב היה במצרים, אז כל ארץ מצרים, כשיעקב ירד, פסק הרעב. היה שנתיים רעב, היה אמור להיות עוד 5 שנים, 7 שנות רעב היה צריך להיות. פסק הרעב, זה חזר אחרי שיעקב נפטר, 5 שנים האלה. אבל כשיעקב הגיע למצרים, הנילוס עלה, כל ברכה, כל מצרים ברכה. הוא גם בירך גם את פרעו, זה כתוב במדרשים, המון מקומות. הוא בירך גם את פרעו, שגם כן הנילוס יעלה לרגלי פרעו כל פעם. אבל יעקב הגיע למצרים, איכשהו הגיע, ישר שרתה הברכה, וכולם ראו את זה. המדרשים ממש מדגישים שהוא הגיע ביחד עם... וכשהוא הגיע, הנילוס עלה, אז כולם ראו שהוא עולה בגללו. ואז גם כשהוא בירך את פרעו, כולם ידעו שזה לא פרעו, זה הברכה של יעקב. כל ההוא זימה דאב יעקב במצרים, התברך ערה בגיני. היה ברכה במצרים. ונילוס ונפיק ואשקה ער היה משקה. הנילוס היה עולה ומשקה. ועוד אומר הזוהר הקדוש, דפסק קפנה בגיני די יעקב. הרעב פסק בזכותו של יעקב. ועל דה ועל זה מצרים עבדו אבלותה. אבל כבד למצרים. כשגוברים את יעקב, מגיעים לגורן האתד, יוסף יורד וכל זקני פרעו וכל זקני... מצרים, כולם יהודים, עם חיל כבד מאוד בהלוויה של יעקב לארץ ישראל. מה המצרים כל כך אבלים על יעקב? גם במצרים עצמה היו, כן, חנתו אותו, וכל הטקס של מלכים עשו, כן, שבועות שלמים של הכל עושים בשביל יעקב. מה הכוח עצובים? הם ידעו, האיש הזה הגיע, הכל פרח פה. הברכה שורה במצרים בזכות יעקב. גם יוסף אותו דבר. יוסף מגיע לפוטיפר, מוכרים אותו, ישמעאלים, מדיינים, סוחרים, בסוף הוא מגיע לפוטיפר, פוטיפר קונה אותו. ויהי השם את יוסף ויהי איש מצליח. אז חוץ מהרב מזוז, שזה איש מצליח, הראשון זה היה יוסף, איש מצליח. וירא אדוניו כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו. זה לא רק שכל דבר השם מצליח, שהתורה כותבת לי ולכם, שאנחנו נדע שהכל היה שם מהשם, אלא וירא אדוניו כי השם איתו. כל מי שראה את יוסף, כן, לא אמור להגיע אוטובוס עכשיו, הוא מגיע, פתאום האוטובוס מגיע. הוא הולך לקנות משהו לאדון שלו, אומר לו, טוב, עכשיו לא מוכרים את זה, אבל אני אלך, השם יעזור, איך שהוא מגיע, מגיע הדוכן עם מה שהוא צריך. ראו סייעת ישמעי, כל דבר, ראו, השם, כל דבר, וירא אדוניו כי השם איתו, וכל אשר הוא עושה, השם מצליח בידו, דברים הכי עזויים, משהו נוגע, אני עזב. והאמצא יוסף חן בעיניו. יש נשיאות חן, אמרנו שיוסף הוא מאוד חינני, ההתנהגות שלו היא חינני, תמיד עם טעם, עם אנושיות, רגישות, טקט, איך שתרצו, תקראו לזה, וכל המילים, כי כולם נכנסות בתוך זה. הוא נושא חן בעיני האדון שלו. גם את אח שלו מברך אותו אלוקים יוכנך בני. חן. אם אתם, כן, אמרתי לכם שכל הסוגיה פה זה סוגיה של חנוכה. חנוכה זה חן. חנוכה זה השורש של המילה חן.
וימצא יוסף חן בעיניו, וישרת אותו ויפקידו על ביתו, וכל יש לו נתן בידו. הוא ראה שהבאדם הוא כך מצליח, נתן לו הכל. הדבר היחיד שהוא השאיר לעצמו פוטיפר, זה רק את אשתו. כל שאר הדברים, הכל זה יוסף מטפל, הכל. ויברך השם את בית המצרי בגלל יוסף. יש המון ברכה, לא ליוסף, בית המצרי. יעקב המון ברכה, ללבן. פורץ לרוב. אחר כך מגיע לבית הסוהר, גם שמה. ויתנאו אל בית הסוהר, וכולי. ויהי השם את יוסף וית אליו חסד, ויתן חינו בעיני שר בית הסוהר. השם איתו גם בבית הסוהר, והוא נושא חן גם בבית הסוהר. ויתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים של בית הסוהר. הוא נהיה מנהל, לא האגף, מנהל כל הבית סוהר, הוא נהיה מנהל. הכל הוא עושה. באשר השם איתו ואשר הוא עושה, השם מצליח. התורה מדגישה כל הזמן. כל מקום שהוא הולך, רואים השם. יש ברכה, והכל סייעתא דשמיא. רואים, וכולם רואים את זה. רואים, השם איתו, השם איתו. איש מצליח, איש מצליח, לא מוצלח בעצמו. רואים את הסייעתא דשמיא שיש לו. כמו יוסף, כמו יעקב. חז"ל אומרים, הכל בפני חווה כקוף בפני אדם. הכוונה היא, כל היפהפיות של העולם, בפני שרה, סליחה, בפני שרה כקוף בפני אדם. נראים כמו קופים. כמו קופים. קוף הכוונה היא, כן, כשרואים קוף, הוא מאוד מזכיר בן אדם. אבל אי אפשר להגיד שהקוף הוא פחות יפה מאדם. זה לא פחות או יותר, זה סוג אחר, זה קוף. זה קופים. זה בא כשאומרים כקוף, כן, הכל בפני שרה, כקוף בפני אדם, הייתה כל כך יפה, זה לא שכולם היו 70% ממנה, 50%, 20%. בלי השוואה, זה כמו קוף ליד בן אדם, זה נראה אותו פטנט, אבל משהו אחר, ככה זה שרה, ראו אותה, זה יצור אחר. זה משהו אחר, כולם כמו קופים לידה. שרה בפני חווה, חווה. הם כל חי. כקוף בפני אדם, חווה את היפהפייה. חווה בפני אדם, אדם הראשון, כקוף בפני אדם. אדם הראשון כבר מה שיציר כפיו של בורא עולם. זה כמו רבו בבסרה. גמרא בהמשך אומרת, שופרי די יעקב אבינו, יעקב אבינו מעין שופרי די אדם הראשון. יעקב היה דומה לעוד אדם הראשון. אנחנו כבר יודעים מקודם שיוסף דומה ליעקב. ויוסף הוא, ואי יוסף יפה תואר ויפה מראה. גם אמא שלו, רחל הייתה יפה תואר ויפת מראה. יעקב, יוסף זה האדם היחיד בתנ"ך שכתוב עליו כזה משפט, יפה תואר ויפה מראה. יוסף יפה תואר ויפה מראה, הוא דומה לאבא שלו, ואבא שלו בן אדם הראשון שהוא הכי יפה בעולם. בקיצור, מדובר פה על יפה תואר. גם יעקב וגם יוסף. וזה נושא שהוא מספיק חשוב לחז"ל כדי לציין לנו את זה. המראה, הפנים, פנים. זה חשוב. זה כבר, אפשר כבר לנחש איך שזה קשור לחנוכה. כל חנוכה הרי זה יפת אלוקים ליפת. יפת זה כל הסוגיה של יופי. יוון, סוגיה של יופי. טוב. עוד דבר שרואים אצל יעקב. יעקב, כן, גם אברהם אבינו היה אדם עשיר. לא כל החיים. היה שלב שהוא דווקא היה בפשיטת רגל. כתוב שכשהוא חזר ממצרים, אז כתוב שהוא פרה את כל החובות שלו. פרעה נתן לו הרבה כסף, ואז הוא פרה את כל החובות. למה היה לו חובות? כי לא היה לו לשלם. הוא היה מכניס אורחים, והכל היה מהלוואות. כשהוא חזר, הוא פרה. זו הייתה תקופה שהיה על הקנטים. מי שחושב שאברהם, אנחנו אלופים בלתת, נגיד אלופים, כשיש לנו. אנחנו פחות טובים בלתת כשאין לנו. אברהם אבינו נתן ונתן, וכך הוא התחיל, ממקום של אין, לא ממקום של יש. אחר כך גם היה לו, היה עשיר גדול. אבל אין תיאור בתורה מפורט על העבודה של אברהם. עבד על הכסף, לא כך כתוב. אצל יצחק גם כתוב שהוא היה עשיר גדול, אבל גם לא כתוב שהוא עבד על הכסף. כתוב על העבדים שלו שחפרו בארות. מצאנו מים. פרשה של הבארות זה גם פרשה בפני עצמה, בארות. כן, כל האבות מוצאים את הנשים שלהם בבארות. יצחק, רבקה, בבאר. יעקב, את רחל, בבאר. משה רבינו, את הבנות של יתרו, בבאר. בארות.
ויצחק חופר בארות, זה סוגיה. סוגיה של בארות. מה זה אומר? לא יודע. אבל צריכים ללמוד גם את זה. התורה מציינת דברים, זה לא סיפורי דברים, זה לא פטפוטים. כל דבר פה הוא שורשי, הוא עקרוני. אבל אצל יעקב יש המון דיבורים על זה שהוא עבד. עבד, עבד. זה לי 20 שנה בביתך, 14 עבדתי, 14 שנה עבדתי בשתי בנותיך, ושש שנים בצונך. וכמה סיפורים יש? הייתי ביום אכלה מחורה, וקרח בלילה, ותדעת שנתי מעיניי. יש פירוטים, דיבורים. הוא עובד, עובד קשה. עובד קשה. ויפרוץ האיש מאוד מאוד. בסוף הוא גם נהיה עשיר גדול. ויהי לו צון רבות ושפחות ועבדים וגמלים וחמורים. יש גם תיאור כמה יש לו. המון. תיאור זה עשיר גדול, אפשר כבר להירגע? לא. ויוותר יעקב לבדו ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אומר רש"י, כן, המבוט מעבר היבוק. וזה גם כן תיאורים, וזה צריך לדעת מה ההדגשות בזה. ממש כתוב בחז"ל, הוא עמד, הוא העביר את כולם, הוא עמד בתוך הנחל, תפס כל המשפחה והעביר אותם. יעקב בעצמו. אתם יודעים, יעקב לא היה ילד אז. יש לכם מושג בין כמה הוא היה אז? כמה? 97. בגיל 63 הוא קיבל את הברכות. בגיל 77 הוא הגיע לחרן, אחרי 14 שנה בבית שם ועבר. 77. זה לי 14 שנה, 14 שנה עבדתי בשתי בנות, 5 שנים, עוד 20 שנה. 20 ועוד 77, 97. ילד, אה? בן 97, מעביר. טוב, אז חיו גם יותר שנים. יעקב נפטר הכי צעיר מכל האבות בגיל 147. אבא שלו נפטר בגיל 180, סבא שלו בגיל 175. הוא נפטר יחסית צעיר, 147. אבל עדיין, איך אומרים, עמוק באמצע החיים. גמר להעביר את כולם, הוא חוזר בחזרה. מה קרה? אומר רש"י, שכח פחים קטנים וחזר אחריהם. חזר עליהם. הוא שכח כמה צלחות. שכחו בצד השני. העבירו, העבירו. תחשבו, צאן רבות, שפחות, עבדים, גמלים, חמורים, בטח כמה ציוד, כמה זה. ערימות. שכח כמה צלחות, כמה פחים קטנים, כמה כוסיות. פח קטן. פח קטן, אם כבר מצלצל לכם קצת חנוכה? יש מדרש לא ידוע. יעקב, אתה מסרת עצמך על הפח קטן, בניך יזכו בבית חשמונאי לפח קטן. פח קטן. כזה מדרש, חז"ל. ויוותר יעקב לבדו ויאבק ישימו עד עלות השחר. שכח פחים קטנים, חזר אחריהם. די, כבר יש לך מלא כסף. היום כשאנחנו נראה אדם עשיר, כן? מבקש עודף של 30 אגורות, מה נגיד? אדם חולה. אדם חולה. וחז"ל מביאים, רש"י מביא את זה, שצדיקים, ממונם חביב עליהם מגופם. אנחנו נראה בן אדם לא עשיר, רגיל. נגיד עוד, שמע, אתה אוהב את הכסף, ושמע, אתה אוהב את הילדים שלך, את עצמך, את הגוף שלך. זה כללה, זה להעליב בן אדם. חז"ל רואים את זה על יעקב אבינו, וזה שבח גדול, צריך להבין מה פה השבח. זו קושייה מספיק חזקה מה שאמרתי לכם, שזה לא הנושא, אבל שווה לענות על זה. כשאנחנו בחיי חיותנו, אז אנחנו חיים, ואנחנו עובדים בשביל כסף. אדם עובד, עובד קשה, מה הוא מקבל בסוף החודש? כסף. זאת אומרת, יש לנו איזשהו הסדר, כן? זה לא כתוב במילים האלה, בחוזה מול הבעל הבית, אבל בעצם החוזה שלנו עם המעסיק שלנו זה כזה. לי יש מאגר שנקרא חיים. אני חי. בחיים שלי אני יכול לעשות דברים, אבל הזמן הוא קצוב. אז אומר הפועל הבעל הבית, תקשיב, יש לי 70 שנה, את החודש הקרוב אני אתן לך מתנה. אבל לא בחינם, תשלם לי. אנחנו מוכרים חיים תמורת כסף. זה משכורת. משכורת זה, נתת חתיכה מהחיים שלך למישהו אחר, ואז הבוס הזה, כן, הוא בשביל להחזיק כזה מפעל גדול, הוא צריך לחיות פה 30 פעם. הוא לא יכול. אז הוא לוקח 30 איש, את החיים שלהם נותנים לו. הוא קונה את החיים של האנשים, והם עושים את מה שהוא צריך לעשות. אנחנו נותנים חיים, מקבלים כסף. אנחנו ממירים כסף בחיים. כסף בחיים. אדם צדיק שיודע כמה החיים יקרים, אז על כל פרוטה שהוא עובד, הוא יודע מה המשמעות של הפרוטה הזאת. חיים. חיים. זה לא שהחיים שלו זה הכסף.
רק הוא מבין שבפרוטה הזאת מושכח חתיכת חיים שלו. הוא הולך עם ארנק עם שטרות, אז הוא לא רואה גולדות. מה הוא רואה? הוא רואה את הכמה זמן שהוא היה צריך לסגור את הגמרא בשביל לעשות את הכסף הזה. צדיקים ממונם חווים עליהם מגופם. הכסף שלהם מאוד יקר בעיניהם, הם לא זורקים כסף. אז צדיק זה לא קמצנות על הכסף, אלא הוא מבין מה המשמעות, הפרוטה הזאת, אם אתה עכשיו תזרוק אותה, כדי להשיג אותה מחר, אתה צריך לתת עוד חתיכת חיים. לא חבל? חיים לא חוזרים. אצלנו זה הפוך. אצלנו החיים לא שווים כלום. הכסף שווה בינינו. וכשאנחנו זורקים כסף, זה לא אומר שהכסף בינינו לא שווה. זה אומר שאנחנו אין לנו שום ערך לחיים שלנו. כי גם עם החיים, עם הזמן שלה, אנחנו שורפים את הזמן. זה הפוך. אז באמת לאדם כמונו, כן, זה לא שווח להגיד עליו דברים כאלה. אבל אצל יעקב אבינו, כשיעקב אבינו עובד בכסף, לדעת, הסוגיה של יעקב עובד בכסף, וזה חוזר אצל כל האבות, ואצל יעקב בצורה מודגשת, יש פה סוגיה של כסף, עוד רגע תראו את זה. יש פה סוגיה חשובה שנושא של כסף. יש פה. ומהכסף הזה הוא שולח דורונות לישב. ובתורה יש ממש פירוטים, כמה הוא שולח. כמה גמלים, כמה אתונות, כמה חמורים, כמה כבשים. נו, כמה, עכשיו, מה זה משנה? אנחנו היום בישראל 2023, זה מעניין אותנו עכשיו כמה גמלים שלח יעקב? מה זה משנה? שלח מתנות, זה מה שחשוב. לא. בתורה כתוב, כן, זה סוגיה. סוגיה כמה מכל דבר שולחים. אתם מבינים, יעקב נתן לעשיו חתיכות מהחיים שלו. כמה חתיכות יעקב נותן מהחיים שלו בשביל עשיו? זו סוגיה חמורה מאוד. זה לא סוגיה פעוטה בכלל. רק צריך ללמוד, כל דבר צריך ללמוד. לא עלינו המלאכה לגמור. יענו רשאין לי בתלם, אפשר לשאול את השאלות הנכונות. זה שאלות נכונות. ולכן יעקב חוזר על פחים קטנים. יש פה משהו. הפח הקטן הזה יעקב לא סתם הביא אותו, הוא לא גנב אותו. הוא לא גנב אותו. כן, חזון אומרים, צדיקים, ממונם חביב עליהם מגופם, כי הם לא פושטים ידיהם בגזל. אנשים שאין להם ערך לחיים, ואין להם ערך לכסף, הם גם גונבים כסף. אתה יודע שאתה גונב כסף, אתה גנבת לבן אדם חתיכת חיים? הרי על הכסף הזה הוא עבד. בכסף הזה מושקע, כן, אז אתם מגיעים הביתה, אתם יודעים לכם את זה, אתם נכנסים לסלון, אתם רואים ספות. ספה עולה נגיד 15,000 שקל, 20,000 שקל, נגיד זה משכורת של חודשיים. אז בעצם זה מצבה גדולה שכתוב עליה, פה קבור חודשיים מחיי בעל הבית. הספה השנייה, פה קבור עוד חודש. אתה רואה את הויטרינה, איזה ויטרינה יפה, פה קבור שנה. הבית זה בו בית כברות, מצבות, מצבות על חתיכות חיים של הבן אדם. לכן אתם באים לבתים של גדולי ישראל, ומחמה, אני משוגע. לא נורמלי. למה כל זה? אבל זה בית, בית, כן? כל דבר שאדם משקיע בו, כן? הרבה הון, הרבה כסף. כסף הזה זה חתיכת חיים. לנו אין שום ערך לחיים. אז אנחנו בצורה דבילית משקיעים, ממירים את זה בחפצים שהם ברי חלוף. וככל שבן אדם הוא ערכי יותר, ממילא הוא פחות שם לב לחיצוניות הזאת. פשוט. זה מאוד פשוט, רק אנחנו כל כך לא בזה, אז נראה לו כמו איזה חידושים גדולים כאלה. אבל לא, חושבים על זה רגע, פשוט. עכשיו, גם כן יעקב עם הכסף שלו, הפרשה הזו של הכסף, יש בה חינניות. וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה סיר שדה אדום. ואז הוא שולח אליו מלאכים. את המלאכים, מה הוא אומר להם? ויצב אותם לאמור. כמו שיוסף אומר לאיש אשר על הבית, לך ליוסף ככה, תגיד לו ככה וככה וככה וככה, גם יעקב מכתיב להם מה להגיד. תרשמו, תגידו את זה בעל פה, רוצה לשמוע? יופי, תגיד לו ככה. כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, אם לבן גרתי ואיכר עד עתה, ויהי לי שור וחמור צאן ועבד ושפחה, ואשלך להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. הנה החינניות, אז חוזרת על עצמה עוד הפעם. הוא משתמש בכסף למצוא חן. גם יוסף הוא כל הזמן עסוק בזה. ורש"י אומר, אומר לו, תקשיב, יש לי המון כסף. אבל הכסף הזה, אם לבן גרתי, גרתי זה אותיות תרי"ג. אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. לא למדתי מעשיו הרעים. אמר לו, זה כסף קדוש, אומר לו. תראה מה אני נותן לך. תיזהר. למצוא חן בעיניך. ואומר אליהם ישראל אביהם. הבנים חוזרים לארץ ישראל, אחרי שהם היו אצל יוסף,
וכשהם פותחים את החבלות, כתוב שלוי הוא כבר, תדקו, תראו את זה בתורה המדויק. יוסף אסר את שמעון לעיניהם, אמר להם, זה יישאר במצרים. ואז הוא אמר, לאיש אשר לבית, עשינו, תחזיר להם את הכסף. כל אחד, מה שהוא שילם, תכניס להם את הכסף בתוך הרימות של המספור, שיחזרו. והיא בדרך במלון, הם פותחים את החבלות להכיל את החמורים. אז האחד שם אומר, אוי, השיבו לי את הכסף. והחרדו איש של אחי, ועוד יבלו, מה זאת עשה השם לנו? רק אחד מצא את הכסף. אף אחד לא מצא כסף, רק אחד. חזל אומרים, מי זה האחד הזה שמצא? זה לוי. שמעון נאסר במצרים. לוי מצא במלון, בדרך הוא מצא את הכסף. ראובן, שמעון, יהודה, יששכר, זבולון, גד, אשר, דן, נפתלי, הם לא מצאו כסף. אף אחד לא מצא את הכסף, רק לוי במלון, והחרדו. העניין היה, הוא עשה לרמז להם, תראו, שמעון במאסר ולוי מוצא את הכסף, כאילו הוא גנב את הכסף. שמעון ולוי? שמעון ולוי אחים, כלי חמאס מחירותיהם, הם הרי... הם אלה שמחו את יוסף, ואמרו איש של אחיו, הנה בעל החלמות על הזה, בא, איש של אחיו, מי זה האחים? אחי דינה, זה שמעון ולוי. יוסף רומז להם, לאחים, באמת הם נחרדים, נחרדים. אבל כשמגיעים הביתה, ואז כשהם פותחים את כל החבלות, כל האחים מוצאים את הכסף שם בתוך המתחותיהם. למה לא מצאו את זה במלון? מכיוון שאצל לוי, הוא שם לו את הכסף בפי המתחתות. תראו בתורה כתוב, בפי. מה זה פי? בפה. למעלה שמת מספור, למעלה שמת כסף, לכולם שמת כסף למטה. אז במלון לא פורקים את כל החבלות, הם פותחים, מוצאים קצת להכיל את החמורים. אז רק לוי מצא במלון, כי זה אצלו היה למעלה. כל מדויק, לאחים, הוא אמר להם, זה כולכם אחרתם, אבל לוי אחי. לוי זה הוא ביחד עם שמעון, הוא רומז להם. ואז הם אומרים לאבא שלהם, תראה מה שקרה פה, כל הכסף חזר, ושמעון איננו, והוא רוצה את בנימין. אמר להם, יעקב, אותי אחרתם, מרקתם אותי, תראה, יוסף איננו. שמעון איננו, את בנימין תיקחו, עליי היו כולנה, מה עשיתם? מה עשיתם? והוא באבל גדול יעקב. והוא לא מוכן לשלוח את בנימין. בסוף תם כל האוכל, ואז אומרים, טוב, הם רק חייבים לנסוע למצרים, חייבים. אז יעקב מתרקח ואומר, בסדר, תשלחו את בנימין, אני אשלח את בנימין. ותראו מה הוא אומר לאחים. ויאמר עליהם ישראל אביהם, אם כן, איפה זאת עשו? אתם יודעים מה בסדר, תעשו ככה. קחו מזמרת הארץ בכליכם, והורידו לאיש מנחה, תביאו לו מתנה. בוא נה, הם גנבו כסף. הם אכלו חודשים רבים שם, לא יודע כמה זמן הם ישבו שם. כן, אבל הם, חודשים שלו הם אכלו, והכסף היה עולה ביוקר אז, הרי שנות רעב. הם גנבו הרי את כל הכסף, הם לא גנבו, אבל הוא כאילו העליל עליהם. אז הוא אומר להם, תראו, את הכסף תחזירו, אבל תעלו איתכם, תביאו מתנה. תהיו מנשים, תהיו בני אדם. תביאו מתנה איתכם, תביאו והורידו לאיש מנחה. מה? מעט שרי, מעט דבש, נחות, ולות, בוטנים, מושקדים. תביאו לו קצת פיצוחים, קצת כאלה. נו באמת, עשה צחוק. מדובר פה על אבון חמור. שמעון קרוב בצוהר, אנחנו נאשמים כמרגלים, ועכשיו גם הפיל עלינו גם תיק שאנחנו גם גנבים. מה עכשיו להביא לו פיצוחים? אבל יעקב מבין, חסר משהו. מתקשרים בן אדם, יוצאים החוצה, זה לא, כן, אסור, מותר, זה. יש גם את ה... קניתי בישיבה, אני זוכר, אז אמרו את זה, אולי גם היום אומרים את זה, אני לא יודע. היה בחור, לפעמים מצאינו בחורה טיפה מבוגרת. אז מה, היא מבוגרת? אז זה לא העיקר הרגיל, העיקר התרגיל. זה לא העיקר הסוגיה, יש גם את האיך, את המה, את ה... יעקב כמו יוסף, הכל חינני. הוא אומר להם, תיקחו. וכסף משנה, קחו בידכם, ואת הכסף המושב בפי המתוכותיכם, תשיבו בידכם, אולי משגעו. הוא אומר להם, אתם, חוץ מזה תיקחו כסף לקנות אוכל חדש, וחוץ מזה תיקחו גם את הכסף הישן שהוא החזיר, גם את זה תחזירו. אבל תבואו אליו, תהיו בני אדם, תביאו לו את מה? תביאו לו, תבואו, תהיו... תביאו לו את המתנה, דורון, תהיו. באמת הם מגיעים לבית יוסף, ואז בן השם מביא אותם הביתה, ואומר להם, אתם הולכים לאכול פה היום, חביבי, זה לא סתם, מכניס אותם אליהם הביתה, וכתוב, ויכינו את המנחה עד בו יוסף בצהריים. שמתם לנו פסוק הזה פעם? שם העבדים של יוסף עשו על אש, הם עוד לא עשו על אש, אתם תראו עוד מעט למה. אבל הכינו את הכל,
אבל כתוב שהם הכינו את המנחה, הרי יעקב אמר להם, תביאו מנחה, לא לשכוח. הוא אמר להם, מה לעשות? ויכינו את המנחה עד בו יוסף בצהריים. אומר רש"י, הזמינו, יתרו בכלים נעים. הם סידרו את זה גם כן בכלים יפים, לא ברחת פעמי לבן. והוא יפה. סידרו את זה ככה, יפה. שמים לב את ההדגשה? חן, חן, חן. יעקב אבינו, התחנה הראשונה שלו בארץ ישראל זה בשכם. פעם דיברנו על זה, פה גם כן. שכם. שכם זה עיר שיוסף יקבל. שכם זה התחנה הראשונה של אברהם אבינו כשהוא נכנס לארץ ישראל. בשכם נחלקה המלכות. שכם זה סוגיה קשה. יעקב מגיע לשכם. תחנה ראשונה. סיים סוף סוף עם עשיו. פטרו את כל מה שפטרו. עשיו נסע להרסיר. הם מגיעים תחנה ראשונה בארץ ישראל. שכם. ויבוא יעקב שלם עיר שכם. הגמורה במסכת שבת, רש"י מביא חלק מהגמרה. אבל רש"י מביא את החלק מהגמרה וגם מבאר אותה. מה זה ויבוא יעקב שלם? מה הכוונה שלם? אמר רב, שלם בגופו. קודם כל, הגוף שלו שלם, כי הוא היה צולע. שלם בגופו, שנתרפא מצליעתו, אומר רש"י. שלם בממונו, אומר רש"י, שלא חיסר כלום מכל אותו דרון. התורה מדגישה לנו, הוא הביא הרי מלא דרונות לעשיו, מלא כסף. מה עם הכסף? אל תדאג, הכל הושלם לו, איך לא יודע. שלם, לא חסר פרוטה. מה זה כזה חשוב? כסף, כסף. כסף של יעקב זה חשוב. שלם בתורתו, שלא שיקח תלמודו בבית לבן. אז גם הגוף, גם הכסף וגם התורה. שמים לב? כסף, גוף, תורה. זה סוגיה של רבי יהודה הנשיא. רבי יהודה הנשיא זה רבנו הקדוש, הוא נקרא. זה אותו עניין של יעקב אבינו. הברכה השלישית ב-18 זה, הברכה הראשונה זה אברהם, מגן אברהם. הברכה השנייה אתה גיבור, זה יצחק. הברכה השלישית אתה קדוש. זה הולך נגד יעקב. יעקב זה קדושה. עוד רגע נראה את זה. אצל רבי כתוב שהוא זכה לשתי שולחנות. גם כסף, הכל היה לו. הכל, תורה, כסף, הכל היה לו. וזה מאוד מעניין שעל הנבואה של הנביא בישיבת שם ועבר שאומר לרבקה, שני גויים בבטנך ושני לאומים מאייך ייפרדו, שני גויים בבטנך, מי זה שני הגויים האלה? יעקב ועשיו. תראו ברש"י, מביא את חז"ל, אמרו לה, זה רבי ואנטונינוס. רבי ואנטונינוס, זה רבי. בבטן שלך יש את רבי, רבי יהודה הנשיא, זה יעקב. רבי יהודה הנשיא, רבינו הקדוש, לכן קוראים רבינו הקדוש, לא על כל תנא אומרים קדוש. רבינו הקדוש, עניין מיוחד. כתוב שהוא לא היה מוריד את הידיים שלו מתחת לאבני, יש עליו דיבורים. רבינו הקדוש, בבטן של רבקה נמצא רבי, זה יעקב, סוגיה של יעקב. ויבוא יעקב שלם עיר שכם, הכל שלם, וייחן את פני העיר. מה זה וייחן? מה אתם שומעים לה וייחן? זה כמו חנוכה, נכון? אבל זה חן. ויחן את פני העיר, אמר רב, זה אותו גמרא בשבת, מטבע תיקן להם. הוא התחיל להדפיס שטרות של כסף, יעקב אבינו, מטבעות, הטביע מטבעות. שמעתם פעם יעקב אבינו, אשתם יושב אוהלים, ידענו שהוא כבר רואה צאן, הרבה כסף, עכשיו הוא גם מטביע מטבעות, עושה להם מטבעות, שאין להם מטבעות שם. שמואל אומר, שווקים תיקן להם, פתח להם שוק הכרמל, בנה, סידר, שאין להם יפה, איפה למכור פיסטוק. רבי יוחנן אמר, מרחצאות תיקן להם. בנה שם הסאונה, ג'קוזי, פארק מים, סידר להם את שכם. מדי יעקב משעמם לו. וייחן את פני העיר. הוא מגיע למקום, אז הוא בא לקראתם. זה גויים, זה חמורים, מה הם יודעים? חמור, כן? שכם. סדר להם מטבעות, זה מה שהם אוהבים. מטבעות יפות, סדר להם מרחצאות, שווקים. וייחן את פני העיר, הוא עסוק בנושא של חן, בבנייה של עולם. עולם, אבל ביופי. ביופי. רואים כל הזמן את זה. את שכם הזאתי, כן? יש עוד מדרש. וייחן את פני העיר, חנן, מה זה פני העיר? את הפנים של העיר, אומר המדרש. התחיל משלח להם דורונות. שלח להם מתנות, לאנשים החשובים שלח להם מתנות. הסתדר איתם, בא לקראתם. חן. זה אותו יעקב שאומר להם, תשלחו ליוסף מנחה, מעט שרי, נכות, ולות, שקדים, בוטנים.
התחיל מעמיד, דבר אחר אומר המדרש, התחיל מעמיד להם איטליזין. הוא מוכר בזול. פתח בסטה, התחיל עם כל העמפות בזול. בשר בקר, רצון, בזול. עשה להם מחירים טובים. אמר להם, מי תושב שכם? 20% הנחה. זה מה שיעקב עושה. יעקב ישתם ושב אוהלים. סוגיות של חן. הדה, אומרת המדרש, אמרת שאדם צריך להחזיק טובה למקום שיש לו הנאה ממנו. אתה מגיע לאיזה מקום. תהיה נחמד אליהם. נותנים לך להיות פה. תהיה נחמד גם אתה. אז יעקב אבינו, כן. צריך לחשוב, מה לעשות פה שיהיה גם להם נחמד? יש שנותנים לי אפשרות להיות פה, אני גם צריך לבוא לקראתם. זה יעקב, נכון, זה הכל זה מדרשים, חלק גם רש"י מביא. אבל נכון, זה יעקב לא כמו יעקב שמכירים אותו בדרך כלל, בדרשות הרגילות. אבל זה כל כתוב, אני לא, שום דבר לא מעצמי, הכל אני קורא לכם. את שכם הזאת, את הסוגיה של החינניות וההשקעות והכספים, את זה הוא נותן ליוסף. והיא כן את חלקת השדה אשר נטע שם עלו מיד בני חמור אבי שכם במאה כסיתה. וכשהוא מברך את יוסף, זה פסוק בפרשה. ואחר כך כתוב אצל יוסף בברכות, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. אומר רש"י, שכם ממש, לא שכם, את שכם, את העיר שכם. ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך. חוץ מהחלקים שכל שבט מקבל, אתה מקבל בונוס את שכם. בנפרד, לא קשור לכלום, אתה מקבל את שכם. באמת בנביא ביהושע כתוב שאת עצמות יוסף, אשר העלו בני ישראל ממצרים, קברו בשכם בחלקת השדה אשר קנה יעקב מעת בני חמור אבי שכם במאה כסיתה, והיו לבני יוסף לנחלה. כשנכנסו לארץ כתוב בספר יהושע, כתוב שבאמת הוא נתן לו את זה, שם גם קברו את יוסף. זה יכול להיות שזה אפילו המקום שזה מה שקוראים לזה היום קבר שכם. בקבר יוסף בשכם, יכול להיות שזה אותו מקום. לא ברור. אולי. טוב. זה הכל זה יעקב ויוסף. יוסף מגיע למצרים. זה אימפריה של כספים. והילקט יוסף, כן, בכל המערכות של יש לנו שבע שנות סובה, ולאחר מכן שבע שנות רעב. בסוף בסוף בקצה, מה יוסף עושה מכל זה? כסף. וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען, בשבר אשר הם שוברים, ויבא יוסף את הכסף בית הפרעה, את כל הכסף הוא נותן לפרעה. חוץ ממה שיוסף הציל את מצרים מהרעב ואת כל העולם על הדרך מהרעב, יוסף הפך את הכל גם כן לתעשייה של כסף, ואת כל הכסף מכל העולם. הגמרא אומרת את כל הכסף מכל העולם. והגמרא שואלת, איפה זה כתוב כל העולם? כתוב, יש פסוקים על זה. כל הכסף, הוא מרוקן את כל העולם, כל הכסף. יעקב עובד על כסף, גם יאסף על כסף. הוא נותן את זה לפרעה. פרעה. ויהי כן יוסף את כל אדמת מצרים לפרעה. כל הכסף מכל העולם הוא אסף, חוץ מזה הוא קנה את כל מצרים, כל האדמות במצרים, אין אדמה רשומה בטאבו על אף בן אדם. הכל על שם פרעה, הכל שייך לפרעה. כי מכרו איש שדה, הוא לא רק זה, הוא גם קונה את כל הצאן, את כל הבקר של מצרים לפרעה. חוץ מזה הוא קונה את כל העם המצרי, כולם עבדים לפרעה. רק אדמת הכהנים לא קנה. זה יוסף משאיר, אדמת הכהנים לא נוגע, זה הוא משאיר להם. הכהנים בני חורין, ויש להם אדמות, ועוד הם מקבלים כסף מהמלך שיהיה להם גם על לחיות, כסף כיס. חוץ מזה יוסף את כל הכסף של כל העולם, הוא שואב לתוך למצרים, נותן לפרעה. את כל מצרים הוא קונה לפרעה, את כל הצאן, הבקר, הכספים, הכל, והאנשים, הכל, בטאבו על שם פרעה, כל מצרי הלך, היה לו באוזן זה, רצוע, עבד של פרעה. מה אומרים המצרים ליוסף אחרי שהוא קנה אותם, הפך אותם לעבדים, הוא רוקן אותם, הוא רוקן אותם לגמרי, לקח להם את הבתים, לקח להם את הרכוש, לקח להם את עצמם. תחשבו, בן אדם, לקחו לו את הילדים, עשו אותם עבדים, כולם לקחו, לקח להם את הכל. ויאמרו, כך אומרים העם המצרי, אומרים ליוסף, החייתנו. החיית אותנו, תודה יוסף. נמצא חן בעיני אדוני, והיינו עבדים לפרעה, תעשה טובה. שנמצא חן בעיניך ותעשה גם אותנו עבדים. אתם שומעים, אדם מוצלח, אה? כי אם בן את כל מצרים, קנה הכל. והם עוד מתחננים שיעשה אותם עבדים, שנמצא חן בעיני אדוני. חן. אפשר לעשות הכל, רק צריך לדעת איך. יוסף ידע את העבודה. זה כדור, זה פסוקים, זה עכשיו לא רש"י, קראתי פסוקים.
תגידו, מה זה כל כך חשוב שכל הכסף הוא אסף לפרעו? אומרת הגמרא, אומר רבי יהודה אמר שמואל, זה גמור בפסוחים. כל כסף וזהב שבעולם יוסף לקטו והביאו למצרים. ומביאו לזה פסוקים. וכשעלו ישראל ממצרים, העלו עמהן, יוסף לא אוסף לפרעו. יוסף את כל, אוסף את כל החומריות של כל העולם, למי שזה באמת מגיע. זה בשביל שיגיע לישראל. יוסף הרי זה שמוריד אותם למצרים. יוסף הוא הרי מחלקל אותם. יוסף הוא זה שיוציא אותם ויכנס אותם אל הארץ. הוא גם נותן להם גם את הצידה על הדרך. הוא אוסף את כל הכסף. פרעו חושב שזה בשבילו, העם המצרי חושב שהוא עושה להם טובה. לא עושה לו לאל, כולם חושבים שהוא עושה להם טובה. זה נכון, יוסף נותן מה ככה להרגיש. הוא אדם חכם מאוד יוסף, מנהל את העולם, מקמבן את כולם. אבל הכל, כי כל הכסף הזה העלו עמהם. זה הגמרא שעשו את מצרים כמצולה שאין בה דגן, כמצודה שאין בה דגים. רוקנו את מצרים לגמרי. ראה, ושמואל, כמה דעות שמה. והגמרא ממשיכה לפרט, והכסף הזה היה מונח עד רחבעם. רחבעם זה בן שלמה. בשישק נטלו, בזרח מלך קוש נטלו משישק, בעשה, כבר מלך יהודה, נטלו מזרח מלך קוש, ושיגרו ליד רימון בן תברימון. באו בני המון, לקחו, תראו בגמרא יש פירוט מדויק. לאיפה הכסף הזה הולך? אתם מבינים שזו סוגיה חשובה, אם גמרא יש גמרא על זה? גמרא, אתם יודעים, זה הכל חוץ מספר היסטוריה. כי אם ספר היסטוריה לא כתבו, יש הרבה דברים שלא כתבו. זה לא היסטוריה. יש פה סוגיה. בא יהושפט, נטלו מבני המון, והיה מונח עד אחז. אחז זה אבא של חזקיהו, הוא היה רשע. בא סנחריב, נטלו מאחז. בחזקיה, הבן של אחז, לקחת בחזרה מסנחריב. והיה מונח עד צדקיהו, עד החורבן. באו כסדים, נטלו מצדקיה. באו פרסים, נטלו מכסדים. זה בפורים דיברנו על הכסף של אחשוורוש. סוגיה, סוגיה של כסף. באו יוונים ונטלו מפרסים. באו רומיים, נטלו מיד יוונים, ועדיין מונח ברומי. אתם יודעים מה פירוש ועדיין מונח ברומי? מה זה עדיין? זה נכון ללפני 1800 שנה, 700, כשנכתבה הגמרא, מה זה ועדיין? הגמרא כותבת את זה בהווה מתמשך, ועדיין, עדיין. איפה הכסף? לפיד שאל, איפה הכסף? לא אצלי. הכסף באדום. צאו, תסתכלו, הכסף נמצא באדום. מי שמנהל את העולם, כמה כסף שיהיה בסין זה לא משנה. הסינים עובדים בשביל כל העולם. זה העם של העבדים. הכסף נמצא באדום, ועדיין הוא ברומי. הסוגיה של הכסף נמצאת באדום. זה עובר, בין כל הגלויות, זה עובר, יש כאן נושא. כי הכסף בעצם זה מה שמניע את כל העולם. במצב נורמלי, כשאנחנו מרכז העולם, זה פה. וכשזה לא, אז זה לא פה. איפה זה יהיה? באותה מלכות ששולטת. ועדיין הוא ברומי, הגמרא לא מפחד לכתוב ועדיין. כי כל מי שיקרא את הגמרא, הגמרא אתה תהיה רגוע, עדיין, זה עדיין שם. אם אתה עדיין לומד גמרא, זה עדיין שם. זה עדיין שם. סוגיה. אמר רב חמה, ברב חנינה, שלוש מטמוניות הדמין יוסף במצרים. חוץ מכל הכסף הזה שעם ישראל לקח ממצרים, שאסף, חוץ מזה הוא עוד התמין שלוש מטמוניות. אחת נתגלה לקורח. קורח היה מתואני אהרון, קורח לא היה אדם פשוט. חזל אומרים, קורח שפיקח היה היום. כל אמא אומרת על הבן שלה שיש לה בן פיקח. טוב, שכן או שלא, מה שבטוח שלא. אבל לא רק הוא, גם האמא שלו לא. אבל חזל אומרים פיקח על קוירח. קורח שפיקח היה, וואו, זה היה פיקח. והוא ראה איזה, הוא עשה שטות נוראית. הוא עשה שטות, הוא איבד את הכל, הוא איבד את הכל בידיים. מה גרם לו? כסף. שלוש מטמוניות, אחת נתגלה לקורח. והכסף הזה הרג אותו. מה שגמר את קורח זה היה כסף, ככה חז"ל אומרים. סוגיה של קורח. זה מה שקורה כשיש כסף, כשלא משתמשים בו נכון. בורא עולם רוצה להציל את עם ישראל כשהם לא יודעים להשתמש עם הכסף, אז הכסף עובר אל הגויים, לא נשאר אצלנו. כי אוי ואבוי אם זה היה נשאר אצלנו, כשאנחנו לא בסדר. היינו הורסים את העולם ואת עצמנו ביחד, כמו קורח. קורח אין לו זכר. צועק בגיהנום, משה מתורתו אמת. זה לא סוף טוב. אז זה כדי שנלמד, לא לרדוף אחרי הכסף, כי לא בטוח שאתה יודע איך להשתמש בכסף. אז קורח זה צועק, משה מתורתו אמת שמה בגיהנום מהכסף. מאותו שליש שהגיע אליו ולא ידע להשתמש בו. ושליש אחר נתגלה
לאנטונינוס בן הסבירוס. אנטונינוס זה אותו שני גויים בבטנך, או שני אלוהים באח יפריות. מי נמצא בבטן של, של רבקה? זה רבי ואנטונינוס. זה. הוא גם גילה. הוא גילה שליש. רבי היה עשיר גדול, גם אנטונינוס היה עשיר גדול. מאיפה? הוא גילה את השליש הזה שיוסף את מין. וזה כתוב שהיה מלך של חסד. הוא היה תופעה יוצאת דופן. הוא היה עשיו כמו שיצחק רצה שיהיה עשיו. זה העשיו האמיתי שצריך להיות. שהוא עוזר לרבי, הוא המתכופף בפני רבי. בתקופתו נכתבה המשנה, אותה נחת, טיפה זמן, שהיה ללמוד, היה זה, המשנה, התורה ניצלה בזכות אנטונינוס הזה. הוא לא התגייר, הוא נשאר גוי. גוי. זה אבל, זה ה... את העשיו הזה רצה יצחק לברך, את השני גויים בבטנך. לפני שהם ושני לאומים ממאייך ייפרדו. לפני שהם ייפרדו. בעיקרון מה יש? שני גויים, זה רבי ואנטונינוס, שני בובלך. זה יעקב, אשתה משבע עלים, ועשיו האמיתי, את זה יצחק רצה, את זה, אותו. רבי ואנטונינוס, אז הוא קילה את השליש השני. ואחד גנוזה לצדיקים לעתיד לבוא. מה יש לצדיקים לעשות בדיוק עם כסף? כסף? אז אנחנו לא מבינים מה יש לצדיקים לעשות עם כסף. כי אנחנו לא צדיקים. ואנחנו גם באמת לא יודעים מה עושים עם כסף. לנו נדמה, תביא לי כסף, אני יודע מה לעשות עם זה. תעמיד על הצדיק, מה יודע, מה הוא מבין? אתה דווקא לא יודע מה לעשות עם כסף. הוא יודע, ולכן זה מחכה לו, לא לך. שניהם קדושים. ראובן בחורי אתה, כוכי וראשית עוני. בן כמה היה יעקב כשהוא ילד את ראובן? הוא היה בן 84. חשבון פשוט, 63 קיבל ברכות, 14 שנה היה בבית שם ועבר, 14 ועוד 63, הרי לנו 77 שנים. 7 שנים עבד בשביל רחל וקיבל את לאה, ומאותו לילה של החתונה, ראובן בחורי אתה, כוכי וראשית עוני. אומר רש"י על המקום, היא טיפה ראשונה שלא ראה קרי מימיו. בגיל 84, קדוש עליון, זה יעקב אבינו. יוסף? גם כן התייחד במידה הזאתי. ותישא אשת אדוני ותנה אל יוסף, ותאמר שכבה עמי, וימהל, ויעזוב בגדו אצלה, וינוס ויצא החוצה. כשיוסף עזב את הבגד שלו אצלה, הרי הוא היה גבר, בחור צעיר. בן כמה הוא היה אז? יש לכם מושג בן כמה הוא היה? כמה הוא היה אז? אצל אשת פוטיפר. בן כמה הוא היה? קל מאוד. יוסף בן 17 שנה היה רואה את אחיו הצעון, נמכר בגיל 17. כמה זמן הוא היה אצל בית פוטיפר? לא הרבה. י' בית חודש. גיל גיוס, חייל, זו הגיעה. בוא נגיד שהייתה הולכת לחדר כושר כל יום, אבל עדיין, בחור בן 18, בוקס היה גומר אותה. ויעזוב בגדו אצלה, ויינוס ויצא החוצה. אתה משאיר את הבגד שלך אצלה? זה מתכון לצרות. אתה משאיר עדויות, מה הבגד שלך עושה אצלה בחדר שינה? אתה משאיר עדויות. חכה עוד רגע, תיקח את הבגד, שלא יהיה לה אחר כך מה... הרי עם הבגד הזה, היא אחר כך העלילה עליו. יוסף הוא היה קדוש, הוא אמר, אני לא נשאר ליד העבירה הזאת עוד שנייה. הבגד ישאר אצלה, שישאר אצלה, תעשה מה שהיא רוצה. אבל אני לא נשאר פה. עדיף לי 12 שנה בבית סוהר ועוד רגע אחת עם הארורה הזו. זה עדיף. זו התייחסות נכונה לחטא. היה קדוש גדול יוסף. יוסף הוא נקרא צדיק, יוסף הצדיק, כך הוא נקרא יוסף הצדיק. הביטויים תמיד הם ביטויים מאוד מדויקים. צדיק זה צדיק יסוד עולם, מידת היסוד. מידת יסוד, כן, יש ביהדות יש הרבה פרקטיקות, כל מיני זרמים. יש זרמים שהם כל הזמן עסוקים עם יסוד, עם קדושה, קדושה, יסוד, יסוד. יוסף זה יוסף, יוסף הצדיק. צדיק יסוד עולם. יוסף זה היה הקדושה שלו. יוסף הצדיק הוא מגיע לערוות הארץ, למצרים, למקום המתונף ביותר בעולם, על מנת לצנן את המקום הזה. יוסף כתוב שהוא מעל את כל מצרים. הוא אמר להם, אתם עבדים לפרעה, כולם עכשיו ברית מילה. הפילה להם בריתות. אנשים מגיל 0 עד גיל 200, לא משנה, כולם עכשיו ברית. הכניס את כולם, פתר בתי חולים וראה, את כולם. צינן את כל מצרים, הוא הכין את מצרים, את ערוות הארץ, לכניסה של משפחת יעקב פנימה. וגם אז, לא לתוך מצרים, גושנה, אמר להם, אתם לארץ גושן. גושן? בספרי חסידים, הם עושים דליקטס מהמילה גושנה. גושנה, אתם יודעים, על הסביבון יש אותיות, שזה נס גדול היה פה. האות פי, זה בארץ ישראל התחילו לכתוב את זה. אבל לאורך כל הגלות,
לא הייתה את האות פי, איזה אות הייתה? היי. יש לך שין. נס גדול היה שם. כי הם היו בגלות. לא משנה איפה בגלות. הנס לא היה פה, היה שם, היה בארץ ישראל. נס גדול היה שם, זה אותיות גושנה. בספרי החסידים, זה נראה לכם אולי מצחיק. יש להם, וואו, היו רבי שם משחקים עם סביבון. הם קוראו לזה דריידל, ככה קראו לזה. זה שם מסתובב, סביבון. כשאומרים על מישהו שהוא מבלבל את המוח, אז בידי שאומרים דריסט הקופ, מבלבל את המוח. קופ זה את הראש. דריידל, ככה קראו לסביבון. היה להם סוגיות בזה, גושנה. אתם צוחקים, בספרי קבלה מופיע, גושנה בגימת, אתה עשו זריז כמה זה? 358 למהירי חשבון. זה גימטריה של השם מלך השם מלך השם מלך לעולם ועד. שם הוויה, השם, יוטקי ואובקי. השם מלך השם מלך השם מלך לעולם ועד. גימטריה גושנה. מלכות השם, וישב יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויחי יעקב בארץ מצרים, ויחי. 17 שנה הבן אדם חי. לא היה לו חיים. אומר לפרעה, אמר לו, כמה שני חייך? פרעה לא היה מנומס גדול. סליחה אם הוא נעלם. יש לו, בן כמה אתה? איזה שאלה זה? אתה אדם זקן, בן כמה אתה? לא שואלים כזו שאלה. שואל אותו, בן כמה? כמה הם שני חייך? אומר לו, מעט ורעים היו ימי שני חיי, ולא הגיעו ימי שני חיי לחיי שני אבותיי. בן כמה הוא היה אז? ב-130. בשביל האבות זה ילד. נפטר בגיל 147. ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה. איפה בגושן? זה החיים. זה המקום המושלם. כולם סביבו, כולם איתו. זה החיים. השם מלך, השם מלך, השם מלך לעולם ועד. זה לא מספיק. משיח זה גימטריה 358. גושנה. כאילו הסוף זה גושנה. הסוף, לאן מר... הסוף? לגושן. 358. מי מפריע להגיע למשיח, להשם מלך, השם מלך, השם מלך לעולם ועד? מי מפריע? חטא נחש הקדמוני, הנחש. נחש בגימטריה, 358. זאת אותו גימטריה. גושנה. הגושנה זה היה בתוך ערוות הארץ, מקום של השם מלך, השם מלך, השם ימלוך לעולם ועד, זה מה שיהיה כשהמשיח יבוא. ובינתיים כשאין לנו את זה, כאותו דבר אבל בהיפוך. אותו הדבר אבל הפוך כשעושים אותו, כשעושים אותו לא נכון, זה החטא בהתגלמותו, זה הנחש. זה סוגיה, כל הסוגיות האלה פה זה הכל סוגיות של חנוכה. הכל סוגיות של חנוכה. יש סוגיה של גיד אנשי, הוא גם קשור לכאן, אבל אין לנו זמן לדבר. למדוו כתרים, סוגיה של המדוו כתרים. והיה על יוסף לקבור את אביו, ויעלו איתו כל עבדי פרעו, זקני ביתו וכל זקני ארץ מצרים, ויבואו עד גורן העתד אשר בעבר הירדן. ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד. ויער יושב הארץ הכנעני את האבל בגורן העתד, ויאמר אבל גדול זה למצרים. הגיעו כל היושבים מארץ כאן, עברו לעבר הירדן, גם שם. אומרת הגמור בסויטו, אומר רבי אבור, מלמד שיקיפו כתרים לארונו של יעקב כגורן זה שמקיפים לו עתד. הגמרא כאילו שואלת שאלה, אז אני כאן קיצרתי. הגמרא אומרת, אחי, יש גורן לעתד? הם מכירים את המקום הזה שנקרא עתד, אבל לא אומרים, גורן העתד, איזה גורן יש שם? עשו גורן בעתד. מה זה? שיקיפו, מלמד שיקיפו כתרים לארונו של יעקב כגורן זה שמקיפים לו עתד. לוקחים את העץ הזה שנקרא עתד ומקיפים איתו את הגורן, לשמור עליו. מהחיות רעות וגנבים, עושים גדר. ככה הקיפו את הארון של יעקב. שבאו בני עשיו ובני ישמעאל ובני כתורה. תנה, כולם למלחמה באו. כשהביאו להחזיר את יעקב, אמרו, מה, עכשיו יעקב חוזר לפה? לא יקום ולא יהיה. יצאו כולם למלחמה. כיוון שראו כתרו של יוסף, והיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה, יוסף, אופה. כיוון שראו כתרו של יוסף תלוי בארונו של יעקב, נטלו כולם כתריהם
ותלאום בארונו של יעקב. תנה, הגמרא אומרת, ספרה, כמה היו שם? 36 כתרים נתלו בארונו של יעקב. למי שמוטרד, 36, לא 37, 35, לא 40. מה זה משנה לכם כמה היה שם? אז יש כמיה למדווה, ולמדווה צדיקים אולי. הם לא היו צדיקים. חקנן, רשעים זה היה. 36 כתרים נתלו בארונו של יעקב, והספדו שם מספד גדול וכבד מאוד. תנה, אפילו סוסים ואפילו חמורים. גם הם עשו מספד. מה, איך חמורים וסוסים עשו מספד? אמר שום מסביר, אפילו את הסוסים ואת החמורים הלבישו שחורים. היה אבל גדול, ממש. עד הכסף הגיע האבל. האבל גם הכסף בכה. אתם רואים סוגיות, הסוגיות פה הן עוקבות, מי ש... לא צריך הרבה להסביר, מספיק מה שרואים שיש פה איזה משהו שקושר את הכל. למדוו כתרים נתלו בארונו של יוסף. אתם יודעים מה זה, מה זה למדוו? זה המספר הנרות שיש בחנוכה. יש את השמשים, אבל השמש זה לא נר של המצווה. למדוו נרות יש בחנוכה. יוסף זה סוגיה של חנוכה, הם ראו את ארונו של למדוו. אנחנו מדליקים בתוך הגלות, בחושר של הגלות, למדוו נרות. היה רגע בהיסטוריה, רגע קל, כמימרה, רגע קל, שהגויים התבטלו בפני יוסף. אנחנו לא בסרט הזה עכשיו, אנחנו עכשיו בצד השני אוכלים את זה, את הכל אותו דבר, אבל הפוך. אנחנו לא בצד של גושנה, לא בצד של השם מלך השם על הראשיים, לא כלול נבד. אנחנו לא בצד של המשיח, אנחנו כרגע בצד של הנחש. זה הכל אותו עניין, אותו מספר, אותו דבר, אותו עניין, כולם רוצים להגיע לו. את אותו דבר, אבל ככה או ככה, הנכון או הלא נכון, אותו עולם, לחיות אותו נכון או לחיות אותו לא נכון. במעשה אבות סימן לבנים, זה הפרשיות של יוסף. אם שמתם לב, בברכות של, גם של יעקב לבנים, וגם הברכות של משה רבנו, וזאת הברכה לעם ישראל, הברכות של יוסף הן הארוכות ביותר והנפלאות ביותר, והן מדברות על מה? בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה על אישור. בזרוע של יוסף לא שולט עין הרע. הוא יכול לצאת לכל מקום, תמיד אדם שיוצא החוץ, אמרו לו, תיזהר מעין הרע. מתוק, עין הרע. אחד אומר, ענה, מזרה די יוסף כעתינה. לא רואה שום דבר. הוא יוצא החוצה, אייזן חזק. אי אפשר לגעת בו. זה סוגיה של יוסף. את הנרות, איפה מדליקים? בחוץ. יוצאים החוצה, מדליקים בפתח, תרשות הרבים. ענה מזרוד יוסף כעתינה. וימררו וברובו ויסתמו בעלי חיצין. לא היה לו חיים קלים. בתשא בעינת ביתן קשתו, ויפוזו זרוע ידיו. מידי אביר יעקב, זה שם הדבר על הקדושה של יוסף. משם רואה אבן ישראל. אבן זה אותיות אב בן. אבן. אבן זה יסוד חזק, מאוד עמיד. כן, משפחה, איך יש לה קיום? יש אבא בן, אבא בן, זה נותן קיום למשפחה. אבן, אבן אב בן, זאת אותיות אב בן. רואה אבן ישראל. מקל אביך ויעזרך ואת שקי יברכך, ברכות שמיים מעל, ברכות תאום רובטת תחת. יש בכל הברכות, מלמעלה, מלמטה. ברכות שדיים ורחם, זה על האמצע. ברכות אביך גברו על ברכות תורה, אתה ועד גבעות עולם. זה יעקב אומר ליוסף, אומר לו, כן, תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזיר רחב. משפט גם כן מעניין. הוא כל כך מעניין שגם משה רבנו חוזר על המשפט הזה. תהיינה לראש יוסף ולקודקוד נזיר רחב. וליוסף אמר, מבורך את השם ארצו, ממגד שמיים איטל ומתאום רובצת תחת, וממגד תבואות שמש, וממגד גרש שרחים, מגדים, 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 מגדים. ומראש הרי קדם, ממגד גבעות עולם, ממגד ארץ ומלואה, ורצון שוכני סנה. תבואת לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו. זה אצלו הברכה. הברכה זה האדם שיודע לעשות את הכל אבל נכון, לצאת אל העולם אבל נכון. זה משיח בן יוסף. הוא יודע לצאת אל העולם, הוא יכבוש את הגויים, הוא יודע לצאת, לחיות את העולם אבל נכון. זה יוסף הצדיק. כל משפט שיעקב יוסף אומר, הלא לאלוקים פתרונים, אמרו נא לי, מה אלוקים? אם אלוקים אז מה אתה? אולי אני אהיה שליח. פרעה אומר לו, שמעת אליך, אתה תדע לשמוע חלום, לפתור אותו, אתה יודע לפתור חלומות, שמעתי.
יוסף אומר, זו הזדמנות פעם של פעם בחיים, הוא הרי תקוע בבית סוהר, פתאום הוא אומר, גילחו אותו, סדרו אותו, שמו לו חליפה יפה. ועמדו בפני פרעה. זה ההזדמנות של החיים להציל את עצמך. מה אומר לפרעה? בלעדיי. ולא אני כלום, שום דבר. טעית, לא אני, לא אני. אמרו לך משהו, יטעו אותך, אדוני המלך, יטעו אותך, בלעדיי. אלוקים יענה את שלום פרעה. תמיד אלוקים. את האלוקים אני ירא, הוא כל הזמן עם האחים, עם אשת פוטיפר, כל הזמן אלוקים, אלוקים, אלוקים. הוא חי את החיים, וכשהוא חי את כל דבר עם אלוקים, כל אשר הוא עושה, אלוקים מצליח בידו. האיש הזה מקבל את הברכות עם הכי הרבה שפע ברכה, וגם אצל משה, גם אצל יעקב, ויש לו ברכה הכי ארוכה, גם תראו בפסוקים, הכי הרבה מילים. בכור שורו הדר לו, שור זה הסמל, כן, הגמרא אומרת שהמלאך שאחראי על הגשמים נקרא רידיה, שור. כן, גם במרכבה יש פני שור בצד אחד, זה השמאל, צד שמאל. זה קשור לחטא העגל, שזה הבן של השור, הבן של הפרה, קשור. שור, בכור שורו הדר לו וקרני ראם קרניו. זה ממש קשור לחנוכה. הרי מה אמרו היוונים? כתבו לכם על קרן השור, אין לכם חלק ונחלה באלוקי ישראל. יוסף זה השור, האיש הזה כבר אלוקים, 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 רק ראו אותו, אדוניו המצרי רואה שהאלוקים איתו. פשוט ראו, הבן אדם הזה, אלוקים איתו, שכינה שורה איתו, מה שהוא עושה. איפה שהוא לא שם את היד, הכל מסתדר לו. אוקוס פוקוס, בורא עולם איתו כל הזמן. אמרו היוונים, אין בעיה, אתם רוצים שור, יוסף, מגד, מגד, שמגד, הכל תקבלו. רק תמחקו את אלוקים, זה הכל. כתבו לכם על קרן השור. היוונים לא יגלו אותנו, תשארו פה. אבל כתבו לכם על קרן השור. אין לנו חלק ונחלה באלוקי ישראל. אבל צריך להאריך יותר, וזה בעזרת השם, בלי נדר בשבוע הבא.